קבלי המחאת כפיים את אריאל! שלום, שלום לכולם. בדרך כלל אומרים שהשורה הראשונה מקשיבה הכי טוב, כי אז מתקרבים הכי קרוב ואז נלחצים ומקשיבים. הסיפור שלי מתחיל פה, דווקא בעמידה מול קהל בפעם הראשונה. כן, אני נותן פה הדרן למקום. פעם ראשונה באתי, הרציתי, הייתי פגז. מאז, עלייה, ירידה, מי יודע. 5 דקות זה השיא שלי פה, נכון? אחרי זה פעם שנייה היה 10 דקות. דחק את זה ל10 דקות, פעם שלישית מי יודע כמה זמן הרציתי, ולא פה. זרקו מספר, מ-1 עד 60. שעה וקצת. שעה וקצת. הרציתי באיזושהי הרצאה, מי שזוכר, אמרתי ב-25 לראשון, יש לזה הרצאה מול 20 נשים, 10 נשים, לא היה ברור. ואז הלכתי לשם, אמרתי, טוב, תתכונן, יש 20 נשים שרוצות לשמוע את הפשן שלך, על מה אתה רוצה לדבר? אני רוצה לדבר על להכניס תשוקה לעסקים. ולכן, הלכתי לשם מוכן, יום לפני הכנתי את המצגת, כמובן כל הכבוד, אריאל אוהב להיות דקה 90 בהכל, לילה לפני הכנתי את המצגת, ואז באתי, ואז בדרך לשם היא אומרת לי, תקשיב, יש לנו סולד אאוט, אבל סולד אאוט של 30 נשים. באתי לשם, נכנסתי, לא היה מקום כמו פה יש ימינה שמאלה, שם היו נשים מסביב, מימין ומשמאל, לא היה לי מקום, הטלוויזיה הייתה פה מאחורה, ואני ככה עומד, אוקיי, נשים פה ונשים מסביב, ואני אומר, טוב, קדימה, ימינה שמאלה אין לי, יש לי רק קדימה אחורה, כמו דתיים. הנה, מייקל ג'קסון, הבטחתי לכם, ראיתם? יפה, עשיתי את זה. בהתחלה נלחצתי, אמרתי, טוב, בואו ניכנס, מוכנות, יאללה. מצגת ראשונה, סיפור חיי. התחלתי לדבר, התחלתי לעשות את השואו שלי, אמרתי, ניתן את השואו, אני טוב בזה, מסתבר. כי אם אני חושב יותר מדי, אני לא עושה. פשוט אני נלחץ. כן, ואז סיפרתי את סיפור חיים, ואז הנעתי את הרגש שלהם. והסיפור שסיפרתי פה, פעם הראשונה, זה היה חלק מה שסיפרתי להם בעריכות. חלקם עשו ככה, כי זה היה סיפור מרגש, על הילדות שלי ועל הישיבה, ועל מי שאני, ואיך סגרתי את הפשר, 750,000 שקל, פשר פשיטת רגל. מי שלא יודע, סגרתי את זה בשתי ידיים. והאומץ להמשיך ולהיות גרוש, עצמאי, עם פשיטת רגל, בלי צ'קים, בלי אשראי, בלי הלוואות, בלי כלום. היום הסיפור שונה מן הסתם, אבל את המסלול שעברתי, הלכתי עד הסוף. אז מי אתם רואים לפניכם? אחד שמנצל את 2.5 דקות שלו כדי להעביר סיפור, אחד שנותן שואו מול קהל, אבל אחד שבא לתת טיפ אחד קטן, שרוצה להעביר את המסר של העסק שלו ברשתות, צריך להבין שיש 3 פרמטרים, וזה מאוד חשוב גם למי שבא ללמוד עמידה מול קהל. כשהלקוחות שלכם רואים אתכם דרך הרשת, הם מסתכלים, מי שלא מכיר אתכם, שזה הקהל האידיאלי שלכם, האבטר שלכם, הוא רואה מישהו שלא מכירים. מה קורה למישהו שלא מכיר? המסר לא עובר. מסתכל בטלפון, אתה מדבר אליי דרך המצלמה, אני מסתכל, אני לא קונה, כי אני לא מכיר אותך, אני עושה, הופ, למעלה. זה המסר הראשון, לבנות אמון. לבנות אמון יש לכם או דרך המצלמה, אם העריכה היא מספיק טובה, זה גם עובר. המסר השני שאתם יכולים להעביר דרך המצלמה, זה אם אתם הולכים להתארח בפודקאסט. איך מצלמים פודקאסט? פה. שמתם לב מה קורה? אני כבר לא מדבר אליכם, אני מדבר למישהו אחר. ואז המסר נקלט יותר. עכשיו נגיד אני מדבר בצורה כזאת, איך אני נשמע, איך אני נראה, איך הפרופיל? אף יהודי או לא? השתקתי אתכם, יופי. זה המסר השני. המסר עובר טוב יותר כאשר המסר הוא לא בדיוק ישיר. המסר השלישי זה המסר שאני עומד כאן מולכם, מול קהל גדול. ואם אני מצולם מפה ורואים אותי מדבר אליכם בצורה כזאת ואתם מקשיבים לי, כנראה שאני בעל סמכות באותו נושא שאני מדבר אליכם. לכן המסר הזה יבוא הכי חזק לקהל. אז מי שרוצה להעביר מסר צריך או לבוא לפה, ימי רביעי וחמישי, או לתרגל עמידה מול קהל בעסק שלו. אני מקבל צלצול מהטלפון כל פעם שמישהו סוגר, לא. אבל באמת ברמה האותנטית, המסר... התרגולים פה, איך הם גרמו לך להרגיש בהרצאה ארוכה? כן, אז ככה, באתי לשם, כמובן, לא כמו בפעמים הראשונות שלא ידעתי על מה לדבר, ידעתי בדיוק על מה אני מדבר, ואמרתי, טוב, שם הטיפ היה, אל תלך בשמיניות, שם לא היה שמיניות, שם היה קדימה ואחורה. אז זה פחות עבד, אבל המסר היה מאוד מאוד חשוב, כי נגעתי באנשים ודיברתי לאנשים, והסתכלתי לאנשים בעיניים ולא פחדתי. הייתי הגבר היחיד מול 30 נשים, נשות עסקים, כן, ברור. 4 מתוכם אגב סגרו איתי,
אחת צילומי תדמית ושלושה פודקאסט. אז ככה שהעמידה מול קהל עוזר. וזה המסר, חברים, זה המסר. עמידה מול קהל עובד.